שלום כולם, כאן בועז פריילר, שבת שלום, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ליום שבת הראשון באוקטובר 2016. היום, הירח במאזניים, במשושל שבתאי, על הבוקר, זה זמן אה, טוב דווקא לפעילויות משפחתיות, לעבודה עם, אה, אה, לעבודה באופן כללי, אם מישהו מאיתנו עובד היום בבוקר, וגם לבילוי בחברת אנשים שמבוגרים מאיתנו יותר, אה, או בכירים מאיתנו יותר. אבל באחר הצהריים, השם הם הופכים להיות הרבה פחות יציבים, אם מרובה לפלוטו, כפי שאתם יודעים, כל היבט חזק, קרדינלי, מה שנקרא, לפלוטו, גורם להגברת הדרמה, גורם לכל הנהר הרגשי, מתחת לפני השטח שלנו, לבעבע כלבה כלפי מעלה, ואנחנו צריכים מאוד להיזהר גם עם התגובות שלנו, וגם לא להוציא דברים מפרופורציות. יום אחר הצהריים או בערב, כבר משעות הצהריים המאוחרות אנחנו נוכל להרגיש את חוסר היציבות הרגשי הזה. שמש במאזניים ב-150 לנפטון, מרקורי במלות לנפטון. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יכולים להיות חסרי ביטחון בזמן הזה. זה אומר שאנחנו יכולים לא בדיוק לדעת לאיזה צד אנחנו צריכים לפנות, יכולים להיות מבולבלים מהרגיל. לשים לב במיוחד אם אנחנו צריכים לעבוד היום עם מכונות, אם אנחנו צריכים להיות בכבישים. אם אנחנו חותכים דברים לסלט, לשים לב, להיות שם ברגע, באותו הרגע, והם לא תשומת הלב, ו ולהיזהר uh, מתאונות במובנים האלה. שבתאי יהיה במרובה לדרקונים בימים הקרובים, זמן שבו הפעולות שלנו והבגרות שלנו נמדדת. מה שלא עובד פשוט חייב להתפרק, לא יכול להמשיך איתנו הלאה, ומה שעובד כמו שצריך מקבל חיזוק. Eh, eh, חיזוק ובעצם בנייה מחודשת, הופך להיות גדול יותר בחיים שלנו. ונוס עדיין במשולש לנפטון, יש יותר רומנטיקה, סימפתיה, אמפתיה ורגישות במערכות יחסים באופן כללי, ואנחנו גם יכולים ליהנות מהרבה טיפוח, ולא סתם טיפוח, טיפוח, בנייה של מערכות לטיפוח הדדי, שמובילות לתחזוק ארוך טווח של קשרים, לא משהו רגעי. אנחנו מדברים על בנייה של מערכות שעוזרות לנו לייצר קשרים שתומכים בנו ובאחרים לאורך זמן בחיים שלנו. בסך הכל, שני אספקטים מאוד מאוד חיוביים. שיתחיל לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם כאן בועז פיילר, להתראות.